אהלן, שלום לכולם, כאן יריב פז, יועץ להשקעות נדל"ן בארצות הברית, והיום בסרטון, במסגרת הסרטונים שאנחנו מראים לכם וממחישים לכם איך בדיוק שני משקיעים שלנו קנו בית בארצות הברית ואנחנו עוברים שלב שלב, היום אנחנו נמצאים בשלב של הדרכים בהם אנחנו מביאים בתים מתחת למחיר השוק. הדוגמאות האלה הן דוגמאות חיות, אבל לפני שאנחנו נצלול לגמרי לעסקה ואיך הבאנו את הבית הספציפי הזה, אני רוצה רק להמחיש את הדרכים, איך מביאים בתים מתחת למחיר השוק. יש עוד דרכים נוספות, וגם בתוך כל אחד מהסעיפים האלה יש דרכים נוספות, אנחנו נדבר על זה, אנחנו נדבר על הכל בהמשך. ונתחיל בדרך הראשונה המקובלת ביותר, שהרבה חברות ישראליות ובכלל חברות מכל העולם ומשקיעים מכל העולם עושים, זה דרך ה-MLS. מערכת ה-MLS, דיברנו על זה בעבר, זה כמו יד 2 שלנו, רק בניגוד ליד 2 שלנו, בו לכל אחד יש כניסה. במערכת ה-MLS נכנסים אנשים שיש להם רישיון תיווך אמריקאי. זה עולה כמה מאות שקלים לשנה, ורק הם צריך להיות license agent, ורק הם יכולים להיכנס למערכת ה-MLS. איך אתם כמשקיעים יכולים להיכנס למערכת ה-MLS ולמצוא בתים זולים? פשוט מאוד. או א', להיכנס לאתרים של זילו, טרוליה, רילטורס, אומס, ששואבים בעצם את המידע מה-MLS. או בדרך נוספת, יהיה לכם שם משתמש וסיסמה של מתווך. אתם צריכים שיהיה לכם קשרים מאוד מאוד טובים. שיהיה לכם שם משתמש וסיסמה למערכת ה-MLS, ואתם תוכלו להיכנס בעצם בעצמכם ולראות את כל העסקאות האלה לייב, ולא לחכות עד שזילו או טרוליה או כל האתרים האלה יאתרו את העסקאות האלה. דבר נוסף, זה בעצם להגדיר לאחד המתווכים שאתם עובדים איתם, להגדיר מה בדיוק אתם מחפשים. אנחנו יש לנו מוגדרים מספר מקומות, יותר נכון, קרוב ל-10 מקומות שאנחנו עובדים בהם בקליבלנד אוהיו, ואנחנו מגדירים בכל שכונה באיזה מחירים אנחנו מחפשים. נניח סתם, אם אנחנו מדברים על שכונת לינדרסט בקליבלנד, באוהיו. בלינדרסט מחירי הנדלן יהיו נניח $120,000, אנחנו נגדיר למתווך שאנחנו עובדים איתו, אנחנו עובדים אגב עם 7 מתווכים, אבל אנחנו נגדיר לכל אחד מהמתווכים שאנחנו עובדים איתם, שבאזור לינדרסט עם מחירי הנדלן 120, 130, 150 ומעלה, שיביא לנו עסקאות ב-$100,000 ומטה, והוא מתקין שירות התראות כאלה, שבעצם ברגע שיש בית כזה שמגיע למרקט, והוא עונה לקריטריונים שלנו, אפשר להגדיר מספר חדרים וכו' וכו', אני אראה לכם את זה בהמשך, אבל ברגע שמגיע בית שכזה, הוא פשוט, אנחנו מקבלים אימייל אלינו, וככה זה בעצם אוטומטי, ולא צריך לחפש מדי יום. אנחנו נראה בדיוק איך שמים אופרס ואיך זה בדיוק קורה. האופציה השנייה, הדרך השנייה הבאה, אנחנו מביאים בתים למשקיעים שלנו, ואנחנו נראה אחד מהדרכים שהבאנו את אחד הבתים, זה דרך motivated seller. זה בעצם אנחנו מחפשים אנשים שהם motivated, מוכרים למכור. האמת זה מצחיק, כי אנחנו כחברה, אנחנו לא משקיעים כספים כדי להביא את המשקיעים, אנחנו מביאים כספים ועושים קמפיינים כדי להביא את המוכרים. למה? כי אני מאמין שלא צריך להשקיע כסף בלהביא משקיעים. ברגע שיש עסקה טובה, לא בעיה למצוא את המשקיעים שיקנו. איך אנחנו מאתרים motivated seller? פשוט מאוד. אנחנו עושים קמפיין בפייסבוק, אנחנו עושים קמפיינים בגוגל, מה יש לי היום עם הכתיבה? קמפיינים בגוגל, אנחנו עושים גלויות, אנחנו עושים מכתבים, אנחנו עושים את כל הדברים האלה, עוד הרבה דרכים. Driving for dollars, אנחנו נוסעים למצוא בתים שהם ריקים בשכונה, אנחנו נראה גם איך נעשה את זה, אני עושה את זה גם מדי פעם, ואנחנו בעצם מאתרים את ה-motivated seller, אנחנו משכנעים אותם עסקת מזומן וסגירה מהירה,
ואם הם באמת בעלי מוטיבציה למכור, זה מצוין. אז האופציה השנייה זה motivated seller. האופציה השלישית, שהיא די דומה לאופציה השנייה, זה בעצם all sellers. זה אנשים כמונו שעושים בדיוק את אותו דבר, רק הרבה פעמים הם הגיעו לנכס לפנינו. עכשיו אצלנו אין לנו מתחרים, יש לנו קולגות, ואם הוא עושה אותו דבר כמונו והוא הגיע לנכס לפנינו, אז אנחנו נקנה את הנכס ממנו. הם שמים את הבית תחת חוזה, אנחנו נדבר על זה. הם שמים אבל בגדול את הבית תחת חוזה, ואז אנחנו נכנסים לתמונה ומביאים את הבית למשקיע שלנו. אנחנו נדבר על זה עוד בהמשך. והאופציה הרביעית זה בעצם פה לאוזן. אנחנו מאוד מוכרים בתחום שלנו, והרבה פעמים אנחנו מקבלים שיחות טלפון ממש יומיומיות. יש לנו אפילו מישהו שעובד בקזינו בקליבלנד, שהוא דילר שם, שמרים אלינו טלפון איזה כמו קוד סודי נינה כזה, אחת לשבועיים שלושה, תשמע, יש לנו עסקה, מה אתה אומר? כמובן אני משלם. אנחנו כישראלים לא כל כך אוהבים לשלם, וזה לא טוב, כי אם אני לא אשלם להם והם לא יהיו מרוצים, אז הם לא יביאו לי בתים. אז יש לנו כל מיני אנשים כאלה, אנשי סתרים נקרא לזה. הרבה פעמים אנחנו מביאים עסקה, לא לאחרונה הבאנו עסקה מהטייטל קמפני, שבעצם זה אחד הטייטלים שאנחנו עובדים איתם בעיר. הייתה עסקה לרכישת בית שפשוט נפלה והמוכר, סליחה, הקונה התפייד מסיבה זו או אחרת, הרימו אלינו טלפון, נכנסנו בנעליו וקנינו את הנכס. זה הנושא של פה לאוזן. בסרטונים הבאים אנחנו ניכנס ונצלול יותר לכל אחד מהנקודות האלה, ופשוט נבין כל אחד ונמשיך בתהליך הליווי שעשינו עם אותם שני משקיעים. זה בגדול להיום. חשוב לי מאוד, תשומת לב חברים, לייקים, תגובות לשאלות, אנחנו עושים את זה באמת בחינם, ללא עלות. אנשים משלמים על זה אלפי שקלים עבור הידע הזה, אנחנו שילמנו הרבה יותר מזה כדי להביא לכם ולהמחיש לכם את הכל, מה שנקרא עד בית הלקוח. אם יש לכם שאלות, בבקשה תשאלו אותנו, תגיבו, תעשו לייק, בשביל זה אנחנו פה. תודה רבה לכם, ואנחנו נשתמע בסרטון הבא.